אבל מעבר לכל המתחים האלה שהם טבעיים ושום דבר אנושי אינו זר לי, מעבר לזה, בסופו של דבר, אנשים צריכים להתגבר על כל הדברים האלה ולייצר לראש הממשלה סביבת עבודה. זה תפקיד של כל לשכה, אגב, גם של מנכ"ל של חברה, לייצר לו סביבת עבודה. אגב, אתה אומר מנכ"ל, לצורך העניין, מזכיר הממשלה הוא מנכ"ל מעביד במידה מסוימת, ולכן הוא לכן הוא חייב לדווח על משהו שמע בעניין לא, אין כאן ויכוח בנושא המשפטי אם היו חייבים או לא היו חייבים לדווח. אני מדבר על משהו מעבר לזה, שתפקידה של לשכת ראש הממשלה לייצר לו אווירה אופטימלית, לנטרל רעשי רקע, ובמקום זה עושים לו שם בומים אלכוהוליים בלשכה. זו הנקודה המשמעותית. האם ראש הממשלה פנוי לעסוק בעניינים המהותיים של מדינת ישראל, או שכבר 3 ימים הוא עסוק בעניינים האלה של בכותרות הראשיות? אז אתה אומר פה דבר מדהים, כי אני לא אציין איזו לשכה, בלשכה של בכיר מאוד במדינת ישראל, הייתה עובדת יפהפייה, והיה נראה שהבכיר באותה לשכה חומד אותה כמו ממתק מלבב. וכל פעם שהוא חולף על פניה זה איזה צביטה בלחי או משהו. האנשים הבינו שיש פה עניין נפיץ, והיא עברה מתפקידה בשקט בשקט, מה שנקרא, הסביבה התומכת הרחיקה את הממתק. אל תשיג מכשול בפני עיוור. סליחה? היא עברה הדרת נשים, אבל אני חושב זה בדיוק הדרה, זה בדיוק מה שזה. החזקת נשים כי הן מפתות מישהו. איילה, אין לי שום מושג על איזה לשכה את מדברת כמובן, אבל... לא חשוב, לא אבל נהגו נכון כדי לשמור על אותו אדם. סליחה? נהגו נכון, כי אם רואים שיש שם פתח... אז אותו היה צריך להרחיק, סליחה? זה במקרה ההוא להערכתי לא היה אפשרי. זה לא היה אפשרי, אין אדם ברח שאינו בר החלפה. אני חושב שאיילה תסביר לך אחרי השידור. לא, סליחה, אני מאוד מצטערת. אין כאן מה להסביר. לא, אין מה להסביר. רגע, לא, סליחה, בואי... אם היה חלילה עניין של הטרדה, אז אין מה לדבר. לא מעבירים אדם מתפקידו בגלל שמישהו אחר לא יכול לחיות עם זה שהוא שם, לא בגלל שהוא ג'ינג'י, לא בגלל שהוא לובש ירוק ולא בגלל שהוא אישה. רגע, בואי נהיה לא לפי... חכמים ולא צודקים. בואי נהיה ככה, נניח ש... בואי ניקח את זה ללשכה של הנשיא. זה הפער בין האקדמיה לשטח. סליחה. לא. סליחה, עם כל הכבוד. רגע, רבותיי. בואו, לא פער בין אקדמיה לשטח. אם זה בגלל שזה אדם שחור שלא אוהבים לראות אותו בלשכה, זה נקרא גזענות. אם זה בגלל שזה אישה, זה הדרת נשים. רגע, אם נניח את עובדת בלשכה של נשיא ארצות הברית ביל קלינטון, נניח. כן. ויש לו יועץ שמבין שיש לו רגישות לצעירות יפות ושופרות. יהודיות. אז עם כל הכבוד, צריך ללמוד להשתלט על עצמו. ואם אתם יודעים שבאדם בגיל כזה כבר לא ילמד להשתלט, אז אתה לא... מה זאת אומרת? ואם חרדים באוטובוס בגילם כבר לא מסוגלים לראות אישה באוטובוס, אז מה? זו שאלה. אז היא לא תעלה לאוטובוס? אנחנו לא מדברים על האוטובוס, אנחנו מדברים על לשכה בעלת כוח, נניח. מה ההבדל? את מדברת על אדם נבחר, ואדם נבחר אי אפשר להזיז אותו, אז אחרי מזיזים, מי שישנו על ידו. לא, אז האדם הנבחר צריך להשתלט על עצמו, ואם לא, לשלם מחיר כפי ששילם ביל קלינטון. הוא לא כל כך שילם, אגב. הוא שילם יפה מאוד, אפילו היא שילמה אחר כך. הציבור האמריקאי שאנחנו יודעים שהוא שמרן, היה לו ניסיון של הדחה, מה שנקרא אימפיצ'מנט, והוא לא צלח, ולא בגלל זה הוא סיים, זה לא נכון. סיים, אך שמו הטוב מעולם לא חזר להיות. נראה לי שהוא אישיות מבוקשת בארצות הברית, והסיפור, מי ששילמה את המחיר זו מוניקה לוינסקי. כמובן. שעד היום לא נישאה, ויש, לא חשוב. לא ניכנס לפרשת מוניקה לוינסקי, חלילה לא השלחתי מזה לארץ למה שהיה בשום פנים ואופן. הבאתי את זה כאיזושהי דוגמה מעשית תיאורטית. אז את אומרת שהכל צריך ללכת לפי אבל סליחה, נגיד שהיא הייתה בחורה שמגופה עולה ריח של אוכל אתיופי. בואי לא נדבר על זה בדיוק אותו דבר, זה בדיוק אותו דבר. אז נרחיק אותה משם בגלל שהוא לא סובל את הריח של הבישולים שהיא אוכלת בבית? אני לא יודעת. זה בדיוק אותו דבר. אנחנו הולכים לכיוונים לא נכונים. בדיוק, אנחנו קוראים... בסדר, את יכולה להאמין בזה, אבל לא חייב שכולם יחזיקו באותה דעה. לא, אבל סליחה, אתם צריכים להעלות איזשהו טיעון ענייני כדי לתקף דעה שאי אפשר לעמוד... סליחה, כשהבאנו את הדוגמה של ביל קלינטון, זה נשיא נבחר, ואם אתה יודע שאתה מסיר מכשול מפניו, אז זה מאוד מורכב, זה מאוד מורכב. את לא יכולה להגיד שזה רק לפי הספר עובד העסק הזה. אז רגע, סליחה, אז גם את כל המתלוננות על הנשיא קצב היה צריך להעביר מתפקידן. חס וחלילה. מה ההבדל? חס וחלילה. למה אין דמיון? מה ההבדל?
אנחנו טוב, נכנסים רבותיי, לשיטה ללא מוצא כן, שבאמת בדיוק. סליחה, אבל אתם צריכים לחשוב על סליחה, בואו נתקדם בשיחה, תודה. יוסי, באופן מעשי, לאן הלשכה הזאת תלך עכשיו? תשמעי, אני חושב שראש הממשלה מבין שמדובר שזה המשבר החריף ביותר שהיה בקדנציה שלו בלשכתו. לא היה מקרה כזה במדינת ישראל ששלושה בכירים בלשכת ראש הממשלה או שני בכירים פונים ליועץ המשפטי לממשלה ומגישים תלונה לגבי ראש הסגל. הפיצוץ הזה בלשכה גורר את ראש הממשלה בעל כורחו למרכז הזירה, ועתה יכולת הניהול עוברת לראש הממשלה. יכולת הניהול עוברת לראש הממשלה, הוא זה שצריך לעשות שם סדר בלשכתו. אני משוכנע שהוא יודע ומסוגל לעשות את זה. הוא אדם רב כישורים, אני חושב שהוא האדם המתאים והראוי ביותר להיות ראש ממשלה, והגיע הזמן גם שאנשים יבינו שלא כל מי שמבקר אותך שונא אותך, ולא כל מי שמתחנף אליך אוהב אותך. זו גם אחת המסקנות שאפשר להסיק מהסיפור הזה. מסקנה מצוינת. אני רוצה מאוד להודות לכם, יוסי לוי ודוקטור אורית קמיר. יוסי לוי היה לשעבר יועץ התקשורת של בנימין נתניהו.